גבירותיי ורבותיי, כבוד נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור מנחם בן ססון, כבוד המשנה לנשיא הטכניון לעניינים אקדמיים, פרופסור חגית עטייה, חברי הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, נציגי יד הנדיב, זוכים יקרים ומשפחותיהם, ואורחים נכבדים. שמי איריס אביבי, ואני המנהלת האדמיניסטרטיבית של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים. אני שמחה לארח אתכם במכון הערב, ולהנחות את טקס הענקת הפרסים על שם מיכאל ברונו לשנת 2016. אני מתכבדת להזמין לשולחן הנשיאות את פרופסור מנחם בן ססון, נשיא האוניברסיטה העברית, את פרופסור חגית עטייה, המשנה לנשיא הטכניון לעניינים אקדמיים, את פרופסור ברברה גרוס מאוניברסיטת הרווארד, חברת הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ואת פרופסור מיכל עניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים ויושב ראש ועדת הפרס. אשתף אתכם בכמה מילים על פרופסור מיכאל ברונו, שעל שמו מוענק הפרס היום. מיכאל ברונו היה כלכלן ישראלי מצטיין, שרכש את השכלתו באוניברסיטת קיימברידג' ובאוניברסיטת סטנפורד, שם השלים את לימודי הדוקטורט. בשובו לישראל הצטרף לסגל החוג לכלכלה באוניברסיטה העברית. פרופסור ברונו נמנה עם החלוצים שהקימו את זרוע המחקר של בנק ישראל, ומאוחר יותר מונה לנגיד החמישי של הבנק. סימן להכרה הבינלאומית שלה זכה הייתה בחירתו לנשיא האגודה האקונומטרית היוקרתית. בתפקידו הבינלאומי האחרון שימש כסגן נשיא למחקר של הבנק העולמי בוושינגטון. פרופסור ברונו זכה בפרס ישראל בכלכלה, והיה גם יושב ראש המועצה המייעצת של פרס רוטשילד. לאחר מותו בטרם עת של פרופסור ברונו, בשנת 1996, החליטה קרן יד הנדיב להקדיש פרס על שמו. הפרסים הראשונים ניתנו בשנת 1999. אני מתכבדת להזמין את פרופסור מנחם בן ססון, נשיא האוניברסיטה העברית, לשאת דברי ברכה. With your permission, I'll say a few words in English in order to go according to the protocol. Our guests who came from abroad invested a lot of time in reading the files and looking thoroughly into the option of what we can make whenever we ask for young scholars, and Yad HaNadiv helps us finding the defining and later on accompanying the work that they are supposed to do in the future. And I'm, as the usual, moving to the kids who are here. Shalom, kol ele shehem bnei pachot mishmone esre. Ve'yesh po kama ve'chama. Atem bentayim yeladim shel כמו שההורים שלכם הם ילדים של, כי סבים וסבתות שלכם נמצאים פה. בטקסים הבאים של ההורים שלכם אתם כבר תהיו יותר מבוגרים, אבל יהיו טקסים נוספים. אני מציע לכם, כשאתם יוצאים מכאן, שתפתחו את החוברות החומות ותקראו מה קרה למי שקיבלו את הפרס הזה מיום היווסדו. זה לא הרבה שנים. מי שקיבל את הפרס הזה, שהוא פרס מוצא הגדול והחשוב ביותר שיש לחוקרים צעירים במדינת ישראל, לאחר מכן או סמוך לכך או יחד עם כך הגיע להיות חבר באקדמיה הצעירה למדעים, ולאחר מכן היו לחברים באקדמיה למדעים, ולאחר מכן זכו להכרה עוד ועוד. אבל אתם הרי יודעים מה הם עושים. הם בעיקר לא נמצאים איתכם. וזאת ההזדמנות כמעט הנדירה שבה אתם יושבים וחוגגים איתם. אני מדבר עכשיו אל הילדים, ואני גם מדבר אל ההורים. אלה שבתווך תכף יקריאו את פועלך, את פועלכם ויספרו את הישגיכם, ומן הסיפור הזה אפשר יהיה לגזור גזרה לא שווה אלא מתפתחת ברורה, שהיא של היקש
ושל קל וחומר. אם זה מה שקרה שאתם בקל, מה יהיה במידות הבאות שאפשר לדרוש בהישגים שלכם? וזה מה שיקרה. משום שכל הישג של היום הוא בעצם התשתית לרף של ההישג של מחר. אלא שלהגיע לפרס ברונו, אתם לא יכולתם לעשות שום דבר, חוץ מלעשות דבר אחד. אני מדבר אל הזוכים, להתחרות עם עצמכם. אתם ההורים, כמו הנכדים שלכם, ראיתם את הילדים פחות ופחות. אלה הם רגעים של לחץ. להורים, למורים, זאת אומרת לנו, לעמיתים, וההישג הוא הישג שאין כמותו. הרי הפרס בעברית, ואלה ימים של ימי האקדמיה ללשון עברי, שהוא מחצית. ומה במחצית השנייה? או מהי המחצית הזו, את מה היא משלימה? את ההישגים שיבואו אחריהם. אני חוזר אל הילדים, אל מי שהם פחות מבני 18. המעמד הזה שאתם נמצאים בו, ואני מדבר אליכם, הוא מעמד או חג שבו אנחנו מכתירים את ההורים שלכם בהכרה הכי גבוהה שיש בעולם שבו אנחנו חיים, בעולם האקדמי שבישראל. ואנחנו עושים את זה משום שהם הטובים ביותר שיש. אפשר לומר המצוינים שיש בעולם. אם היינו שולחים אותם לתחרות עולמית, גם באולימפיאדה הזו הם היו זוכים במדליות שהן מדליות של זהב. עבורכם הם אמא ואב, עבורכם הם בן ובנות, והזיקה המשפחתית הזו היום עומדת לפני כל בהכרה הזו. אבל היא אומרת עוד דבר אחד. היא אומרת שזוהי עוד תחנה במרוץ שאף פעם לא נגמר. משום שאחריה יש עוד תחנות שהם לא פרסים, שהם הישגים אקדמיים, שהפרסים מעידים עליהם. עוד תחנות של מחויבות למחקר המשובח ביותר שיש, שאחריהם או שמגיעה הכרה או שלא מגיעה הכרה. אבל יש בטקס הזה עוד פריט אחד, שאיריס אמרה אותו ואני מבקש להתמקד בו ולחתום בו. ושוב אני חוזר אל הילדים. מה שנעשה היום, האיש הזה, מיכאל ברונו, ידע לחבר בין שני דברים. בין האקדמיה לבין העולם שמחוץ לאקדמיה. הוא ידע לחבר בין שני דברים. בין מחויבות למחקר לבין מחויבות לחברה. החיבור הזה שמיכאל ברונו ידע ליצור אותו, כיוון שאני מכיר מה עושה ומה עושה כל אחד מהזוכים, אני יודע שהוא כבר מתקיים בכם. הוא מתקיים בכם משום שההורים שלכם משרתים יותר מאשר רק את מה שנקרא המחקר הטהור. הם עוזרים לחברה, הם עוזרים לחברות רבות, הם נמצאים בזירות פעולה רבות. וזהו הפרס. הדוגמה של מיכאל ברונו, הנציגים שלו בכל שנה ושנה, שלושה של השנה, והנציגים הללו כל אחד וכל אחת מן השתיים מייצגים את מה שיש בו חיבור, בין חיבור של עולם המחקר לעולם של עשייה, הנחת והמשפחה. לכם הזוכים כל החי. לכם הילדים, תסתכלו מה שעושים ההורים ורוצו בעקבותיהם. כדאי לכם. להתראות. תודה רבה לפרופסור מנחם בן ססון. אני מתכבדת להזמין את פרופסור חגית עטייה, משנה לנשיא הטכניון לעניינים אקדמיים, וזוכת פרס ברונו לשנת 2011, לשאת דברי ברכה. אני מאוד שמחה לברך בטקס הענקת הפרס על שם מיכאל ברונו. הפרס הזה מוענק לחוקרים מבריקים ויצירתיים במיוחד. הוא ניתן לחוקרים שגילם פחות מ-50, לא רק על מנת לסמן חוקרים אלה כבעלי פוטנציאל להישגים מדעיים,
לפריצות דרך משמעותיות בעתיד, אלא גם, ומנחם דיבר על זה, מתוך תקווה לסמן אותם ולראות אותם כמנהיגים ומובילי דעה, הן בתחומי הידע שלהם והן באקדמיה או בציבור הישראלי בכללותו. הוזכרה פה כבר קצת הכרונולוגיה של פרופסור ברונו, ולא בכדי הפרס הזה נקרא על שם מיכאל ברונו, ששמענו את הזה. מעבר להיותו חוקר כלכלן מצטיין, הוא לא הסתגר בדלת אמותיו ולא הסתפק בפעילות במגדל השן האקדמי. לא רק שהוא היה חבר סגל כאן ועבד בתפקידים, הוא היה מעורב בכמה שלבים קריטיים במיוחד בהתפתחות המשק הישראלי. הבולטים בהם החזרה לפעילות תקינה לאחר מלחמת יום כיפור ותוכנית הייצוב הכלכלי של אמצע שנות ה-80. במובן הזה, מיכאל ברונו הוא המודל שאני חושבת קרן יד הנדיב והמכון ללימודים מתקדמים מקווים לראות בחוקרים שזוכים בפרס ברונו. אבל כל חוקר יודע, כל מדען יודע, שליבת הפעילות המדעית היא המחקר. ואין טעם בפעלתנות חברתית אם אין ביסודה שאיפה למצוינות שבאה מתוך עבודה אמיתית מעמיקה. הזוכים של פרס ברונו השנה, אני קצת קראתי, אני כמובן מכירה היטב את הזוכה מהטכניון, אבל הם באים מתחומים שונים מאוד זה מזה, וזה עוד דבר שייחודי לפרס ברונו. יש לנו זוכה בהיסטוריה יהודית, זוכה בביולוגיה חישובית, זוכה שעוסקת בתרבות התקשורת, זוכה אחת בודקת איך נבנתה האליטה של הקהילה היהודית בימי הביניים, הזוכה שני גילה איך מגלה וחוקר איך חיידקים מפתחים עמידות לאנטיביוטיקה בשיטות מה שנקרא רטובות במעבדה וחישוביות, הזוכה השלישית, זה היה מעניין בשבילי לקרוא, מבינה איך עמדות ודעות מופצות דרך הומור וחומר ויזואלי באמצעי תקשורת אלקטרוני. זה באמת מגוון ספקטרום מעניין ומרתק. אבל העשייה של כל השלושה יש מכנה משותף. הגישה מקורית לנושאים מרתקים, התבוננות מעמיקה וחודרת, וגם אם תרשו לי לנחש, הרבה עבודה קשה ולא פשרות או ויתורים. הזוכה שמוכר לי היטב, רועי קישוני, החל את הקריירה האקדמית שלו תוך כדי שירות צבאי ארוך כתלפיון. לאחר דוקטורט בפיזיקה עבר לעסוק בביולוגיה תוך כדי שימוש בכלים כמותיים חישוביים והתקדם לקריירה משגשגת בהרווארד. אבל לפני כמה שנים הוא ארז את משפחתו, שב לארץ, הצטרף לטכניון. בנוסף למעבדה המשגשגת שהוא הקים ומקיים, מוביל בטכניון, רועי גם פרגל לטובת הכלל. הוא ראש, חודשים האחרונים, ראש המרכז הטכניוני למה שנקרא הנדסת מדעי החיים. הוא פעיל במסגרת קרן יד הנדיב, והוא פעיל באקדמיה הצעירה שאליה הוא נבחר בשנה שעברה. עמנואל לוינס, הפילוסוף היהודי צרפתי, אמר דברים שכמו נועדו לתאר את החיים באקדמיה. אני אצטט. זו הלהבה המתלקחת מחום עצמה. זו הגאונות הממציאה את מה שטרם נשמע, אף על פי שהכל נאמר. זה הרצון היוזם למרות המכשולים המשתקים אותו. מחקר מדעי הוא מאמץ תובעני במיוחד. רק מי שהולך עד הקצה יכול לעבור אותו ולהגיע לתגליות פורצות הדרך. רוב הזמן מחקר אקדמי הוא חוויה של תסכול, חוסר שביעות רצון, גם כשכבר מצליחים מסתכלים קדימה על מה שעוד לא עשינו, ומבקרים את עצמנו ושואלים מה נעשה הלאה. טקס היום הוא איזושהי עצירה של רגע בהווה. אנחנו מוקירים את הזוכים, מאפשרים להם לשמוח בהישגים שלהם ולנו לשמוח יחד איתם במקום שאליו הם הגיעו. להתבונן אחורה בשביעות רצון ולהסתכל קדימה בתקווה להישגים הבאים. בנימה אישית, אם תרשו לי, אני מתרגשת במיוחד לדבר כאן, במיוחד שגם, בגלל שגם אני זכיתי בפרס ברונו. הטקס שהתקיים בדיוק בעולם הזה, כמעט בדיוק לפני 4 שנים, אני זוכרת ירד שלג בירושלים, היה אחד הרגעים המשמחים ביותר בחיי המקצועיים, ואני יכולה גם להעיד, שמחתי מאוד שהשתתפתי בו יחד עם משפחתי. אני מתוודה שברגעים של ספק עצמי, אני גולשת לאתר הפרס, בודקת שלא התבלבלתי ואני עדיין רשומה שם, ואז אני עוברת לקרוא את שאר הזוכרים, לקרוא את רשימת שאר הזוכים בפרס, ומרגישה שוב איזו פריבילגיה היא הזכייה בפרס ברונו.
זו הזדמנות בשבילי להודות לקרן יד הנדיב כזוכה ובשם הזוכים הנוכחיים, בשם המערכת האקדמית, על התרומה העצומה של הפרס הזה לזוכים ודרכם לכל האקדמיה הישראלית. לזוכים אני מאחלת הרבה רגעים של אי ודאות על קצה הידע, ויחד עם זאת מעט רגעים של חוסר ביטחון. אנרגיה להגיע להרבה הישגים והמון הצלחות בעתיד, מזל טוב. תודה רבה לפרופסור חגית עטייה. אני שמחה להזמין את פרופסור ברברה גרוס, חברת הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, פרופסור באוניברסיטת הרווארד, לשאת דברי ברכה באנגלית בשם חברי ועדת הפרס. מזל טוב לשושת הזוכים בפרס ברונו ובני משפחותיהם. יש לי הכבוד לברך אתכם בשם חברי של המכון, חברי ההנהלה של המכון הישראל ללמוד מתקדמים. Now English, so I'll get to the reception. Albert Einstein said, "The mere," and I quote from his Nobel speech, "the mere formulation of a problem is often far more essential than its solution, which may be merely a matter of mathematical or experimental skill. To raise new questions, new possibilities, to regard old problems from a new angle requires creative imagination and marks real advances in science." In their work, this year's recipients of the Bruno Prize, Professors Elisheva Baumgarten, Limor Schiffman, and Roy Kishoni, have asked questions that moved their fields forward. Their work represents the very best of scholarship and scientific research at the frontiers of knowledge in Jewish history, communication and culture, and systems biology, respectively. Each of them has demonstrated creativity and intellectual courage of the highest order. I hope all of you here will take advantage of the opportunity the reception provides to talk with them about their current work and their future visions. To be on the selection committee for the Michael Bruno Memorial Awards is simultaneously an intellectual feast and a mind-boggling challenge. This year's three Bruno awardees were selected from among 22 nominations of scholars and scientists from six different Israeli universities, each of whom had demonstrated great accomplishment and promise. The recipients stood out even within this distinguished group. To Professors Baumgarten, Kishoni, and Schiffman, and to the students, postdocs, advisors, and families who helped make their successes possible, a hearty mazal tov from the board. In these times when scholarship, science, and even truth have less respect than needed for the world's and society's well-being, your work stands as a beacon of hope as well as a model for future generations. I also want to take this opportunity to express appreciation to Yad HaNadiv, both for creating the Bruno Awards and for making them part of the Institute for Advanced Study. A Bruno Award provides recognition and financial support at one of the most crucial moments in an academic career, enabling promising scholarly and scientific work to flourish in ways it might not otherwise. The integration of the awards with the Israel Institute for Advanced Study provides a means of connecting the best and brightest of a generation of Israeli academics with the Institute, strengthening its role and visibility within Israeli academia. To our awardees, I hope you'll take advantage of the opportunity the Bruno provides for you to connect with the Institute and its fellows. Institutes for Advanced Study are special sorts of institutions, bringing together leading academics from a wide diversity of disciplines and from varying home institutions. They provide simultaneously a stimulating and a peaceful environment in which to work. From my experience as Dean of Harvard's Radcliffe Institute for Advanced Study, and as a fellow myself at Stanford's, time spent in an Institute for Advanced Study is very special, often career and life-changing.
I wish for you this experience personally, and that you'll find ways to leverage the possibilities the Bruno Award and the Institute afford you to bring your colleagues from around the world to Israel, enriching not only your own work, but that of many others here. Mazal tov, toda. תודה רבה לפרופסור ברברה גרוסט. אני שמחה להזמין את פרופסור מיכל ניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, לשאת דברי ברכה. ערב טוב. זוכי הפרס, משפחות יקרות, אורחים נכבדים. אני שמחה ונרגשת לברך את זוכי הפרס על שם מיכאל ברונו לשנת 2016. לשבע, רועי ולימור, ובגלל שאני אחרונה בברכות הרשמיות, אז זה מאוד מרגש אותי שאנחנו חופפים בהרבה מאוד דברים, וזה סימן נהדר שאנחנו באמת חושבים באופן דומה על מהות הפרס ומה זה אומר. הדבר שמייחד את פרס ברונו והופך אותו באמת למיוחד הוא המרכיב העיקרי והמרכזי בבחירה, המרכיב של המצוינות האישית והבלתי מתפשרת של חוקרים וחוקרות הדוחפים ממש את גבולות הידע בכל תחומי המדע והדעת. הזוכים בפרס הם אותם אלו שמקוריותם ודמיונם וגם מנהיגותם המדעית משותפת להם, ועם זאת, וזו נקודה לא פחות חשובה, כל אחד ואחת בוחר את דרכו וסגנונו. אני רוצה לשתף אתכם פשוט בחוויה שברברה הזכירה שכחברה בוועדת הפרס. הדבר הראשון והמרגש ביותר שלנו הוא החומרים אליהם אנחנו נחשפים בעזרת הממליצים שמזהים וממליצים על מיטב שבמחקר הישראלי על כל גווניו ומורכבויותיו. הקושי האמיתי לבחור בין המועמדים הראויים ביותר הוא לא רק לאתר את רמת המצוינות שמשותפת לרבים מהם מהמועמדים, אלא לחפש ולאתר את אותו ניצוץ מדעי של הובלה, הליכה בדרך לא סלולה, ובסיכומו של דבר הם המרכיבים ההופכים את המחקר למרתק, הרפתקני, ולעיתים, לעיתים רבות, ממכר. אני מזכירה את המונח ממכר שבדרך כלל הוא מושמע בקונוטציה שלילית, אבל כמו כל מכור, הוא לא יכול להתנהל בלי מערכת תמיכה ועזרה של הסובבים. ולכן אני פונה באמת למשפחות, להורים, לתלמידים, לילדים, גם אתם שותפים אמיתיים בפרס של הזוכים הערב, בסבלנות, בגמישות, בקבלה, ובוודאי זה חלק מההצלחה של כל חוקר וחוקרת. האלמנט הנוסף שמחבר את הזוכים למכון, ואני רוצה לשתף אתכם בו, הוא שהפרס, בדרך כלל פרס זה איזה נקודת סי, כמו שבאמת צוין כאן, אבל במקרה הזה זה לא רק סיום אלא התחלה. בעצם המשך ובנייה של קשר עם המכון הישראלי ללימודים מתקדמים. הזוכים נהנים בתמיכתו של יד הנדיב ממעדק, מענק ייחודי שיאפשר להם להגשים ולקדם את חזונם המדעי, שוב ללא אילוצים, בניצול הדמיון והמקוריות והיצירתיות שבהם, שממילא קיימת. איינשטיין אמר, ואני מתרגמת באופן חופשי, יצירתיות היא לראות את מה שכל אחד ראה ולחשוב את מה שאף אחד אחר לא חשב. נדמה לי שמשפט זה מסכם היטב את הבחירה שלנו בזוכרים, שמצטרפים לקהילה מפוארת של 53 זוכי ברונו לשעבר, אנשים שהפכו עם השנים להיות חלק משמעותי ומוביל לא רק של האקדמיה הישראלית ככלל וגם של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ועל כך תודתנו לכם וברכות לזוכים. תודה רבה לפרופסור מיכל ניאל. אבקש כעת מחברי שולחן הנשיאות לתפוס את מקומם עם הקהל באולם. ממילים לצלילים, נעבור עכשיו לאתנחתא המוסיקלית בטקס. הרשו לי להציג את הנגנים, נועם בורנס על הקלידים ונהר רן על הגיטרה. נועם ונהר ינגנו את סטנדרט הג'אז All the Things You Are, מאת ג'רום קרן ואוסקר המרסטין. Mm-hmm.
תודה רבה לנועם ולנהר. פרופסור סגל ממכון ויצמן למדע, הוא זוכה פרס על שם מיכאל ברונו לשנת 2015. פרופסור סגל הוא בעל תואר דוקטור מאוניברסיטת סטנפורד, הוא פרופסור בפקולטה למתמטיקה ומדעי המחשב במכון ויצמן למדע. שדה המחקר שלו הוא ביולוגיה חישובית והקשר בין המחקר החישובי ובריאותנו. אני שמחה להזמין את פרופסור ערן סגל לשאת את הרצאתו אודות הגנום השני שלנו, מיהו ומה חשיבותו.
המצגת פה. יש פה איזה בעיה בגרסה אחרת של המצגת, אבל לא חשוב. טוב, ערב טוב לכולם. אז קודם כל אני באמת, היה לי כבוד מאוד גדול לזכות בפרס לפני שנה, ואני מאוד מתרגש להיות כאן היום ולספר לכם על המחקר שלנו. אני איש מדעי המחשב בהכשרתי. לפני קצת פחות מ-20 שנה, במהלך הדוקטורט התחלתי להתעניין בתחום הביולוגיה ולהתעסק בתחום הביולוגיה החישובית, ולפני כמה שנים התעניינתי בתחום של חקר החיידקים, חיידקי המעיים שגרים בתוכנו, וההשפעה שלהם על בריאות ומחלה. בעצם הסיבה שהתעניינתי בתחום המחקר הזה, זה העלייה מאוד גדולה שאנחנו עדים לה בכמה עשרות שנים האחרונות בתחלואה, תחלואה של הרבה מחלות מטבוליות, כגון סוכרת, שהיום סדר גודל של 10% מהאוכלוסייה הבוגרת, גם בישראל, גם בארצות הברית, חולה בסוכרת, וסדר גודל של 40% נוספים, הם מוגדרים מה שנקרא טרום סוכרת, שזה כבר בעיה במטאבוליזם של גלוקוז, אבל עדיין לא מוגדר כסוכרת, ורובם, על פי הסטטיסטיקה, יפתחו סוכרת. אם אנחנו מסתכלים על השמנה, גם שמה למעלה מ-30% היום, או 35% מהאוכלוסייה הבוגרת בארצות הברית, הם מוגדרים כבעלי עודף משקל קיצוני. וכל הבעיות האלה ועוד מחלות של כבד שומני, הם בעיניי מחלות שסיבה גדולה להתפתחות שלהם בעשרות השנים האחרונות ולעלייה מאוד גדולה היא בגלל שינויים שאנחנו עשינו בעשרות שנים האחרונות בתזונה שלנו. ואחד השינויים שלא מבוסס בעיניי על מדע לאור קריאת ספרות, זה למשל ההחלטה שלנו לפני 40 שנה להפחית משמעותית את צריכת השומן, מה שגרר בגלל שצריכת חלבונים היא די קבועה, לעלייה בצריכה של פחמימות, ואם זה להביא, ואם זה בא עלייה מאוד גדולה ברמות סוכר בדם, ומחלות הסוכרת והשמנה. סוכר שאנחנו מוסיפים היום למזון, רק לסבר את האוזן, כמות הסוכר התוספת, לא הטבעית שנמצאת במזון, כמות התוספת סוכר שאנחנו צורכים היום בממוצע ביום, שווה לכמות התוספת סוכר שצרכנו בשנה שלמה לפני 300 שנה. וזה שינוי תזונתי קיצוני מאוד. נושא של ממתיקים מלאכותיים. היום, זאת אומרת, רק לפני בערך 100 שנה, התחלנו להוסיף ממתיקים מלאכותיים למזון שלנו, ועבודה גדולה שעשינו לפני שנתיים הראתה שצריכה של ממתיקים מלאכותיים יכולה לשנות את הרכב החיידקים שלנו בצורה כזאת שיכולה להוביל להתפתחות של סוכרת. בדיוק הפוך מ... הכוונה והמטרה להוסיף ממתיקים מלאכותיים. ולבסוף, לפני 150 שנה בערך, עם המצאת החשמל, התחלנו לשנות בצורה קיצונית את אורחות החיים שלנו, והתחלנו גם לעבוד בלילה ולחיות בלילה, ויש קשר מאוד הדוק בין מחלות מטבוליות לבין עבודה במשמרות, בין אם זה כרונית ובין אם לא, שהיום עשרות אחוזים מהאוכלוסייה עובדים בעבודות כאלה. וגם כאן אנחנו פרסמנו כמה עבודות בשנים האחרונות שהראו שבעצם, שגם החיידקים שלנו, למרות שהם חיים בתוכנו בחושך, הם למעשה גם כן יש להם מחזוריות יומית, כמו שעון ביולוגי כמו שיש לנו. וברגע שאנחנו מפריעים לשעון הביולוגי הזה גם של אוכלוסיית החיידקים שלנו, למשל אם אנחנו עובדים במשמרות, או למשל כשאנחנו נוסעים ואנחנו בג'טלג, אז ההפרעה הזאת היא גם משבשת את הפעילות התקינה של החיידקים, ויכולה על ידי זה לשנות את הפעילות המטבולית שלנו, וגם לגרום להשמנה וגם לגרום למחלות כמו סוכרת. ומהסיבות האלה, בשנים האחרונות המעבדה שלי חוקרת את הקשר בין התזונה שאנחנו אוכלים, בין הגנטיקה האנושית
בין אורחות החיים שלנו ובין אוכלוסיית החיידקים. כמה מילים לגבי אוכלוסיית החיידקים, מה שנקרא המיקרוביום, מי שלא שמע. אנחנו מדברים על אוכלוסייה של טריליוני חיידקים, מבערך מאות ואולי אלפי זנים שונים שכל אחד ואחד מאיתנו מאכלס. כמות החיידקים בגוף שלנו למעשה שווה לכמות התאים האנושיים שיש לנו. החיידקים שלנו שוקלים בממוצע 2 קילו, ויש להם פי 150 יותר גנים שונים מאשר הגנים שלנו. לנו יש בערך 20-25 אלף גנים בגנום האנושי. לחיידקים, אצל כל אחד ואחד מאיתנו, יש 3-5 מיליון גנים שונים חיידקיים. את רובם המוחלט אנחנו עדיין לא יודעים מה הגנים האלה עושים. ובשנים האחרונות אנחנו התחלנו לראות שהרכב החיידקים הזה, בגלל שהוא כל כך מעורב במטאבוליזם שלנו, למעשה הרבה מאוד מהאוכל שאנחנו אוכלים, בסופו של דבר מגיע ומתפרק על ידי החיידקים, ותוצרי הפירוק האלה חוזרים אלינו, והסימביוזה הזאת היא בין המערכת של המאחסן שלנו ושל החיידקים, בעצם יוצרת מערכת אחת, שהיום אנחנו חושבים עליה כעל סופרה-אורגניזם, ובצורה בלתי מופרדת בין אנחנו והחיידקים, ולכן ברגע שיש הפרעה באוכלוסיית החיידקים, זה ישר יכול להשפיע על מחלות, לא רק על מחלות מטאבוליות אגב, מתחילים לראות קשר גם לסרטן, גם למחלות נוירולוגיות, והתחום הזה הוא תחום מאוד מאוד צעיר, שלמעשה התאפשר לחקור אותו רק במשהו כמו 10 שנים האחרונות, ביחד עם התפתחויות כמו חקר הגנום האנושי, שהביא איתו התפתחויות ביכולת הריצוף והפיענוח של DNA, והיכולת הזאת אפשרה לנו פעם ראשונה להסתכל על אוכלוסיית החיידקים הזאת. והסיבה היא שרוב החיידקים האלה הם חיידקים שהם הם גדלים במערכת העיכול שלנו, בתנאים שהם אנאירובים, תנאים בלי חמצן, ואת רובם אנחנו לא יודעים לגדל בכלל מחוץ לגוף. ולכן הדרך היחידה שבה אנחנו יכולנו להתחיל לאפיין את האוכלוסייה, היה ברגע שהתפתחו הכלים האלה של היכולת לפענח DNA, לפענח את רצפי ה-DNA שנמצאים בדוגמה. נדלג פה על החלק הזה. ואנחנו בעצם שאלנו את עצמנו במחקר, השאלה הראשונה ששאלנו זה בתחום התזונה, על מה אנחנו צריכים להסתכל. והזכירו פה את העובדה שאיינשטיין שאל, אמר שאחד הדברים החשובים זה לשאול את השאלה הנכונה. אני חושב שאחת התרומות העיקריות של המחקר שאני אספר לכם עליו הייתה בלשאול שאלה חדשה בתחום התזונה שאפשרה לנו, בראייה שלנו, להסתכל בצורה כמותית ומאוד רחבת היקף על השאלה של מהי תזונה נכונה. וברוב המחקרים בתחום התזונה, מה שעושים זה בוחנים איזושהי התערבות תזונתית, בוחנים איזושהי דיאטה לאורך תקופה, ורוצים לראות האם הדיאטה הזאת השפיעה לטובה, למשל על ירידה במשקל, למשל על שיפור בכל מיני מדדים של סוכרת. וזו כמובן מטרה מאוד טובה, כי בסופו של דבר אלה המדדים שעליהם אנחנו רוצים להשפיע. אלא שאם אם אנחנו מסתכלים על התערבות תזונתית במישהו, ואנחנו מסתכלים על התוצאה כעבור חודשים רבים, אז כמובן שלא רק ההתערבות התזונתית היא זאת שמשפיעה בסופו של דבר על המדדים שאני מודד היום, והמדדים שאני אמדוד בעוד כמה חודשים. כי יש עוד הרבה גורמים נוספים שנכנסים במהלך החודשים האלה, שאת רובם אנחנו לא מודדים ולא שולטים עליהם. ולכן המדידה היא מדידה מאוד לא ישירה, ואם השיפור במדדים לא קורה, אנחנו אפילו לא יודעים אם זה בגלל התזונה שאנחנו, או הדיאטה שנתנו, או בגלל דברים אחרים. ולכן אנחנו חיפשנו משהו שהוא עדיין יהיה רלוונטי גם לנושא של שמירה או ירידה במשקל, גם למחלות מטאבוליות, אבל לא פחות חשוב, משהו שנוכל למדוד אותו בצורה שהיא מאוד ישירה. וזה הוביל אותנו להסתכל על משהו אחר בתחום התזונה, וזה על רמות הסוכר בדם בשעתיים אחרי שאנחנו אוכלים ארוחה. אז כמו שאולי הרבה מכם יודעים, אחרי שאנחנו אוכלים, הפחממות, הסוכר שאנחנו צורכים, מתפרק ונשלח למחזור הדם. ואם אנחנו אוכלים ארוחה שמעלה לנו מאוד את רמות הסוכר, אז אצל אדם בריא תהיה הפרשה של הורמון שנקרא אינסולין, שהתפקיד שלו
זה בעצם לגרום לתאים לקחת את הסוכר שמסתובב בדם ולהשתמש בהם כאנרגיה, אבל תוצר לוואי, תופעה נוספת שקורית בזמן ההפרשה של אינסולין, זה שאת עודפי הסוכר הגוף שלנו יודע להעביר לשומן ולאגור אותם בתאים, ולמעשה זאת הדרך העיקרית שבה אנחנו אוגרים שומן בגוף שלנו. וזה בהשוואה למזונות שאנחנו אוכלים, שיכולים להיות להם גם פחמימות או מזונות בלי פחמימות, שפחות מעלים לנו את רמות הסוכר, כאן תהיה פחות הפרשה של אינסולין, ולכן פחות אגירה של שומן. ואנחנו מבינים מאוד טוב את המנגנון הפיזיולוגי הזה, ולמעשה אנשים גם הראו שבצורה בלתי תלויה ממדדים אחרים, ברגע שיש, אנחנו אוכלים תזונה שיש בה הרבה עליות חדות ברמות הסוכר, זה מקושר להרבה מחלות מטבוליות, להרבה לסוכרת, להשמנה, אבל גם למחלות לב ולמחלות כרוניות אחרות. דבר אחד טוב שיצא מזה שסוכרת היא היום מחלה מאוד נפוצה, זה שהתפתחו הרבה טכנולוגיות סביב זה, ואחת הטכנולוגיות היא טכנולוגיות של מדי סוכר רציפים שמאפשרים לנו למדוד את רמות הסוכר כל 5 דקות. וכאן עשינו שימוש בטכנולוגיה הזאת על מנת באמת לחבר אנשים למד סוכר רציף, אנשים בריאים במקרה של המחקר שלנו, ולמדוד להם 2,000 מדידות סוכר במשך שבוע שלם, ואנשים האלה תיעדו על גבי אפליקציית מובייל שאנחנו פיתחנו את כל האוכל שהם אוכלים במשך שבוע. כך שבסוף של שבוע אחד היה לנו בעצם סדר גודל של 50 ארוחות שונות עם ערכים תזונתיים מלאים לכל בן אדם, וגם את תגובת הסוכר האישית של אותו בן אדם לכל אחד מה50 ארוחות. אז בשבוע אחד יכולנו לאסוף 50,000 מדידות מ-1,000 אנשים, שבינינו אלה מדידות שמשקפות תזונה בריאה או תזונה פחות בריאה. ועל ידי ניתוח של המידע המאוד עשיר הזה, יכולנו בעצם לגלות כל מיני תגליות שהפתיעו אותנו. לדוגמה, תגלית אחת שגילינו, זה שכשאנחנו הסתכלנו על מה קורה כשאנשים שונים, כשאותו בן אדם אוכל את אותה ארוחה בשני ימים שונים, ראינו שיש קשר מאוד מאוד גדול, למעשה אם אני אוכל את אותה ארוחה בשני ימים שונים, אני אגיב בצורה מאוד דומה. אבל ההפתעה הראשונה והמרכזית אולי של המחקר, הייתה שכששני אנשים שונים אוכלים את אותו מזון, שבחלק מהמקרים זה מזון שאנחנו סיפקנו ל-1,000 הנבדקים במחקר שלנו, ראינו תגובות שהן מאוד מאוד שונות. ואלה גרפים שמראים לדוגמה 4 אנשים שונים, שכל אחד זו תגובת הסוכר שלו במשך שעתיים אחרי אכילה של לחם, אז נבדק מסוים לא היה שום שינוי ברמות הסוכר שלו, נבדק אחר הגיב יותר גבוה, ונבדק אחד אחר הגיב בצורה מאוד מאוד גבוהה, למעשה אפילו יותר גבוה ממה שאותו נבדק הגיב כשהוא עצמו אכל סוכר טהור ולא לחם. ואפשר לראות שהתגובות האלה הם גם חזרו על עצמם בכל נבדק, אלה שני גרפים שונים לאותו נבדק בשני ימים שונים, אבל הן מאוד מאוד שונות בין הנבדקים. וזה לא רק שנבדקים מסוימים הגיבו גבוה לכל דבר, היו הרבה נבדקים שלמעשה הגיבו גם בצורה הפוכה. אז הנה שני נבדקים שאחד הגיב יותר גבוה לסוכר מאשר ללחם, ונבדק אחר שהגיב יותר גבוה ללחם מאשר לסוכר. ולמעשה המידע הזה שפעם ראשונה נבדק בהיקף כזה של 1,000 אנשים, לפני שאני אגיד לכם מה אנחנו עשינו עם המידע הזה, הוא כבר בעצם היה מאוד מפתיע עבורנו, כי למעשה הוא אמר שאם אנחנו רוצים לשמור על רמות סוכר בדם שיהיו מאוזנות ותקינות, אנחנו חייבים להתאים לכל אחד ואחד תזונה באופן אישי, בגלל שכשאנחנו נותנים את אותו מזון לשני אנשים שונים, התגובות הן מאוד שונות. וזה אומר הרבה על המלצות כלליות של תזונה שאנחנו נותנים לאוכלוסייה, למעשה זה אומר שהן יהיו תמיד מאוד מוגבלות, ולעולם לא יוכלו לעבוד בצורה טובה על כל האוכלוסייה. ובעינינו, זה אולי גם מסביר למה אחרי שעשרות שנים אנחנו מנסים דיאטה אחת ודיאטה אחרת ודיאטה אחרת וכל פעם משנים את המלצות התזונה, זה נראה שזה לא עובד, כי במבחן המציאות
אנחנו רק רואים את העלייה בתחלואה. אז מה שאנחנו גם עשינו במחקר זה אספנו נתונים רבים נוספים על הנבדקים, אספנו את בדיקות הדם שלהם, הם מילאו שאלון רקע רפואי, שאלון של הרגלי תזונה ארוכי טווח, וגם ריצפנו, פיינחנו את הרכב ה-DNA של אוכלוסיית החיידקים של הנבדקים. ומה שגילינו, בלי להיכנס לכל הפרטים, זה שהרבה מאוד פרמטרים שאנחנו מדדנו חלקם בדם, והדבר אולי הכי חדש באוכלוסיית החיידקים, ראינו שאנשים עם אוכלוסיות חיידקים מסוימות מגיבים יותר גבוה ללחם, אנשים עם אוכלוסיות חיידקים אחרות מגיבים יותר גבוה למזונות אחרים, והיו גם הרבה מאוד הפתעות, כמו אנשים שאוכלים אורז מלא, שזה משהו שהרבה דיאטנים ימליצו, מגיבים על זה מאוד גבוה, אפילו יותר גבוה ממה שהם עצמם מגיבים כשהם אוכלים גלידה, שדיאטנים יגידו להם לא לאכול. ושלב נוסף שעשינו במחקר, זה לקחנו את כל הנתונים האלה, ושאלנו את עצמנו, האם אנחנו יכולים ללמוד מודל חישובי, ללמוד אלגוריתם, שיוכל לחזות את התגובה האישית של כל אחד ואחד למזונות שונים. בעצם לנסות ולהתאים תזונה שהיא מותאמת אישית. וגם כאן אני אדלג על הפרטים, אבל אני רק אומר שאתם יכולים לראות, זה גרף שמראה לפני העבודה שלנו, אם משתמשים בכמות הפחממות שיש בארוחה בתור מנבא לתגובה, אז הקשר הוא קשר, הוא קשר משמעותי סטטיסטית, אבל הוא קשר שכנראה לא הרבה מאיתנו היינו רוצים לאכול על פיו. אני גם אומר אבל שחולי סכרת, סכרת נעורים, סכרת טייפ 1, שהם תלויים באינסולין ומזריקים אינסולין אחרי כל ארוחה, למעשה לפני העבודה שלנו, זה המנבא הכי טוב שהם יכלו להשתמש בו, ובגלל זה בעינינו גם זה מסביר הרבה דיווחים בספרות ומה שגם חולי סכרת יעידו בעצמם, שלמעשה מאוד קשה להם לאזן את רמות הסוכר ולקבוע את הערכים המתאימים לאינסולין. וזה גרף שמראה את, מצד אחד את הניבוי שלנו עבור כל ארוחה ומצד שני את המדידה האמיתית של אותה ארוחה, ואפשר לראות שהקשר הוא עכשיו לא מושלם, אבל הוא קשר הרבה יותר טוב מהקשר שהיה קיים על ידי המנבא הכי טוב. וגם כשלמדנו את המודל החישובי הזה, את האלגוריתם הזה, והפעלנו אותו על 100 אנשים חדשים שאספנו ומדדנו אותם, ראינו שהתוצאה הזאת היא חזרה על עצמה, והאיכות של הניבוי הייתה מאוד דומה. ואז ברגע שראינו שהניבוי הזה, האלגוריתם הזה עובד טוב, הלכנו לשלב האחרון במחקר ושאלנו האם אנחנו יכולים לקחת את האלגוריתם ולהתאים בעזרתו תזונה שהיא מותאמת אישית לאנשים שהם במצב של טרום סכרת, ולראות האם בעזרת זה אנחנו יכולים לאזן להם את רמות הסוכר. אז מה שעשינו זה לקחנו את האלגוריתם, הזמנו 26 אנשים חדשים שלא היו במחקר של האלף אנשים, האנשים האלה היו טרום סכרתיים, ולכל אחד התאמנו שתי דיאטות. שתי הדיאטות היו שוות בכמות הקלוריות, כל ארוחת בוקר, צהריים, ערב וארוחות ביניים היו שוות בכמות הקלוריות, אבל באחת הדיאטות ביקשנו מהאלגוריתם לחזות מזונות עבור אותו אדם שיעלו לו בצורה חדה את רמות הסוכר, ובדיאטה השנייה ביקשנו מהאלגוריתם עם אותה כמות קלוריות לחזות תפריט, שישמר לאותו אדם את רמות הסוכר בצורה מאוזנת. ואז נתנו את שני התפריטים האלה, שתי הדיאטות האלה, לכל אחד מה-26 נבדקים. כל נבדק קיבל כמובן שתי דיאטות שונות שמותאמות לו באופן אישי, ומדדנו את רמות הסוכר שלהם במשך שבוע, פעם אחת על הדיאטה, מה שנקראת הרעה, ופעם אחת על הדיאטה הטובה. רק להראות לכם ככה איך נראות הדיאטות, אז זאת אחת הדיאטות שניתנה לנבדק מסוים, זאת דיאטה שנייה שניתנה לאותו נבדק, ואולי תנסו לראות האם אתם יכולים לנחש מה זו הדיאטה הטובה ומה זאת הדיאטה הרעה. אז בואו נראה לפי הצבעה, אולי מי חושב שהדיאטה מצד ימין היא הדיאטה הטובה?
אוקיי, ומי חושב שהדיאטה מצד שמאל היא הדיאטה הטובה? אוקיי, האמת שלא כולכם השתתפתם, אבל מי שהשתתף, זה יצא חצי-חצי. ואני יכול להגיד לכם שאפילו הסטודנטים שפיתחו את האלגוריתם והוציאו את הדיאטות האלה וניסו לנחש, גם הם היו חלוקים חצי-חצי. כי אפשר לראות שזה לא טריוויאלי, בגלל שיש פה מזונות שבכל אחת מהדיאטות יש מזונות שלא הייתם חושבים שיופיעו בתפריט שהוא תפריט טוב. במקרה הזה, התפריט מצד ימין הוא התפריט שניתן בתור התפריט הטוב לאותו אדם. והגרף הבא שאני אראה לכם הוא אולי התוצאה הכי חזקה, הכי משכנעת מהמחקר שיצא, ואני אראה לכם מה קרה כשאותו נבדק טרום סכרתי עקב אחרי הדיאטה הזאת למשך שבוע או אחרי הדיאטה הזאת למשך שבוע. ומה שאתם תראו זה את רמות הסוכר בדם במשך שבוע שלם, ואני מזכיר לכם שבשני התפריטים כל אחת מהארוחות היה, כמות הקלוריות הייתה בהגדרה זהה בין התפריטים. והנבדק הזה הוא נבדק טרום סכרתי, וכאן אפשר לראות באדום למשך שבוע שלם מה קורה כשאותו נבדק עוקב אחרי הדיאטה הרעה. אפשר לראות עליות מאוד חדות ברמות הסוכר, שגם מגיעות לרמות שמבחינה קלינית נחשבות לרמות לא תקינות אחרי ארוחה, מה שמעיד על העובדה שהנבדק הזה הוא טרום סכרתי. ולעומת זאת, רמות הסוכר כאן בירוק, בשבוע שבו הנבדק הזה אכל את אותה כמות קלוריות, אבל עם התפריט, עם הגלידה והתפריט שמותאם עבורו אישית לנרמול רמות סוכר, אפשר לראות שרמות הסוכר כאן היו תקינות לחלוטין, לא רק תקינות מבחינת טרום סכרת, אלא תקינות כמו לאדם מאוד בריא מבחינת מטאבוליזם של סוכר. הנה תפריט נוסף, תיקחו רגע, תראו אם אתם יכולים לנחש. ובמקרה הזה התפריט כאן עם עם החלווה והחומוס והקרואסון אפילו, הוא היה התפריט הטוב, וגם כאן קיבלנו הבדלים מאוד גדולים בין התפריט הטוב והתפריט הרע. ולמעשה התוצאה הזאת, חזרה על עצמה אצל רוב הנבדקים, רוב 26 הנבדקים במחקר התערבותי הזה. והיו גם, באופן לא מפתיע, היו גם מזונות שניתנו, למשל פיצה שניתנה לחלק מהנבדקים בשבוע של התפריט הרע שלהם, ולחלק אחר היא ניתנה בשבוע הטוב שלהם. אז באמת הייתה כאן התאמה אישית של הדיאטה על ידי האלגוריתם. והתוצאה האחרונה שראינו זה עקבנו גם אחרי אוכלוסיית החיידקים, ומה שראינו זה שאפילו אחרי שבוע אחד היה שינוי לא קיצוני מאוד, אבל היה שינוי בהרכב החיידקים, שלמרות שאנשים שונים אכלו תפריטים שונים, מה שהיה משותף לדיאטות זה שהדיאטה הטובה נרמלה את רמות הסוכר והזנה אותם, וראינו שהמעקב אפילו של שבוע אחד אחרי תפריט כזה שמאזן את רמות הסוכר, גורמת לשינויים מסוימים באוכלוסיית החיידקים, שככל שמשהו היה ידוע על האוכלוסייה הזאת של החיידקים בספרות, השינויים האלה היו נראים שינויים שהם לטובה, במובן של חיידקים שמתאפיינים עם, שמקושרים או מופיעים יותר אצל אנשים חולי סכרת, נטו לרדת בכמות שלהם אצל אנשים אחרי שהם עקבו אחרי התפריט הטוב. אז זה היה המחקר הזה שעסקנו בו, ולאור ההתערבויות האלה שעשינו כאן בצורה צנועה במשך שבוע אחד, אנחנו עכשיו, ממש בימים אלה, יוצאים לדרך עם מחקרים שהם יותר ארוכי טווח, מחקרים התערבותיים שימשכו עד פרק זמן של שנה, גם באוכלוסייה של אנשים עם טרום סכרת, גם בסכרת הריון וגם בסכרת, לא רק טרום סכרת, סכרת טייפ 2, ואנחנו מנסים לראות האם בעזרת התאמות של תזונה כזאת שהיא גם מותאמת אישית וגם כוללת מזונות שאנשים, שהם גם טעימים, שאנשים אוהבים לאכול, האם בעזרת זה אנחנו נוכל להשיג גם היענות יותר טובה של אנשים לתפריטים וגם שיפור במדדים קליניים, ואולי אפילו להפוך ולרפא את האנשים גם מסכרת מלאה וגם מהמצב הטרום סכרתי.
אז אלה מחקרים שאנחנו מתחילים בימים אלה. תודה רבה לכם. תודה רבה לפרופסור סגל. אני מזמינה את חברי שולחן הנשיאות לחזור לשולחן לטקס חלוקת הפרסים לחוקרים מצטיינים על שם מיכאל ברונו לשנת 2016. החוקר שאקרא בשמו מוזמן לעלות ולקבל את תעודת הפרס. פרופסור אלישבע באומגרטן, היסטוריה יהודית, האוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור רועי קישוני, ביולוגיה מערכתית, הטכניון. פרופסור לימור שיפמן, תקשורת ומדיה חדשה, האוניברסיטה העברית בירושלים. מנחם כבר מומחה. כן. ברכות לזוכים ותודה רבה לחברי שולחן הנשיאות. אבקש מכם שוב לרדת ולתפוס את מקומכם. אני שמחה להזמין את פרופסור לימור שיפמן מהאוניברסיטה העברית לשאת דברים בשם זוכי הפרס. אוקיי, בראשית הדברים ברצוני להודות בשם שלושתנו למשפחת ברונו, ליד הנדיב, למכון הלימודים מתקדמים ולחברי ועדת הפרס על האמון ועל ההזדמנות הנדירה שהענקתם לנו להיות חלק מהמפעל הזה. אנחנו נרגשים לחלוק את הרגע הזה עם המשפחות שלנו, העמיתים, המנטורים והדוקטורנטים שלנו. תודה מעומק הלב לכולכם. החלטתי לנצל את ההזדמנות הנדירה הזו שנפלה בחלקי היום כדי לעשות שני דברים. להתוודע מעט לעבודות הבאמת נפלאות של עמיתי לפרס, רועי ואלישבע, ולנסות ברוח המכון ללימודים מתקדמים לחשוב מה קושר בין שלושתנו. לכאורה כלום, אם אני אעביר את זה. זה תקוע, אבל באמת לכאורה כלום. זה אכן הדברים קטנים. אמור להיות עוד שקט פה?
יש לי גם גדיס חומקי. יופי. אז לכאורה כלום. רועי מגיע ממדעי הטבע, והמחקר שלו מתעסק בחיידקים והעמידות שלהם לאנטיביוטיקה. אלישבע מגיעה ממדעי הרוח, והמחקר שלו עוסק ביהודים וימי הביניים. ואני מגיעה ממדעי החברה ועוסקת בתרבות פופולרית באינטרנט. אבל למרות השוני הגדול הזה, נדמה שיש משהו שקושר בינינו. והדבר שקושר בינינו הוא ששלושתנו חוקרים דברים קטנים. או ליתר דיוק, שלושתנו מנסים להבין תהליכים גדולים דרך יחידות קטנות. ושאני אומרת קטן, יכולות להיות לזה כל מיני משמעויות, ואני אדבר כאן על שלוש. כשאנחנו מדברים על קטן, אנחנו לא מדבר על גודל פיזי, האם אנחנו חוקרים פיל או נמלה. אנחנו יכולים לדבר על מערכתיות, האם אנחנו חוקרים פרט או אוכלוסייה. ואנחנו יכולים לדבר על חשיבות סמלית. האם אנחנו חוקרים את מי שנתפס כחשוב, מרכזי, בעל תרבות גבוהה, או שאנחנו חוקרים דווקא את העממי, מי שנתפס כשולי או פחות חשוב? בעזרת הממדים האלה ובעזרת עמיתיי הנהדרים לפרס, ניסינו לחשוב קצת על המחקר שלנו במובנים של שאלות גדולות ויחידות קטנות. אז השאלה הגדולה של רועי, כיצד אוכלוסיות חיידקים מפתחות עמידות לאנטיביוטיקה, וזו שאלה כולכם תסכימו חשובה מעין כמוה, כי אם נדע איך הם מפתחים עמידות, נוכל לדעת איך לפתח אנטיביוטיקה טובה יותר. אחד הניסויים האחרונים של רועי ממחיש את התהליך הזה באופן די מדהים. דרך אגב, זה ניסוי שסרטון הניסוי שלו הפך להיות ויראלי, או בקטריאלי, אם תרצו. ומה שרועי מדגים בניסוי הזה הוא משהו מרתק על הקשר בין פרטים לאוכלוסיות. לכאורה, במחקר של רועי, הפרט לא אמור להיות חשוב, משום שאנחנו מדברים על אוכלוסיות עצומות, המונות, מיליארדי פריטים, מיליארדי חיידקים. אך למעשה, הממצאים של המחקר של רועי מראים שההבנה של החיידק הבודד היא דווקא קריטית. תהליך פיתוח העמידות מתחיל כאן, במוטנט, עם מוטנט אחד. וההבנה של הגורמים, שגורמים דווקא למוטנט הזה להיות עמיד יותר מאחרים, למשל אם רצף ה-DNA שלו שונה, שופך את אור על התהליך כולו. גם אלישבע כמו רועי מתחקה אחרי שאלות גדולות. השאלות הגדולות שלה במחקר הנוכחי הן באלה מובנים ובאיזו מידה היו יהודים בעיני הביניים חלק מהסביבה הנוצרית שבה חיו. והתשובה לשאלה הזו תוביל לתשובה לשאלה הבאה, כיצד התהפך היחס שבין שתי האוכלוסיות מהתמעות לרדיפות וגירוש. בעבר נהגו לחקור שאלות מהסוג הזה דרך כתבים של אליטות, דרך תיאולוגיה של אנשי דת חשובים. אבל אלישבע בחרה לחקור את השאלות האלה דרך הדברים הקטנים. היא בחרה לחקור את חיי היומיום של האדם הפשוט, מתוך איזושהי הבנה שאם אנחנו רוצים להתחקות אחר השאלות הגדולות, מה שיעניין יותר יהיה לדעת איך היהודים גיבשו זהות מול החברה הנוצרית שסביבם לא דרך התיאולוגיה, אלא דרך העשייה היומיומית שלהם, דרך ההבחנות הקטנות שהם עשו בין אנשים לבין קבוצות. אבל כאן אנחנו מגיעים לבעיה של ההיסטוריונית ומוישה זוכמיר. דווקא את האדם הפשוט מן העבר קשה מאוד להבין, מוישה זוכמיר לא חיבר חיבורים תיאולוגיים ארוכים, קשה לנו מאוד להגיע למה שהוא כתב, אבל אנחנו כן יכולים להגיע לאובייקטים שהוא כן השתמש בהם, למשל הכלים ששימשו בחיי היומיום שלו, החוזים שהוא חותם עליהם, או החלל הפיזי של בית הכנסת שבו הוא נהג לבקר. ובמובן הזה אלישבע עושה משהו דומה לרועי, לא בונה צלחת פטרי ענקית, אבל היא מנסה לחשוף בדיוק את אותם דברים שהיו סמויים מהעין המחקרית עד היום. אם שמסתכלים על העבר, קשה מאוד לדעת מה אנשים פשוטים חשבו. היום נראה שמה שאנשים פשוטים חושבים מקיף אותנו יותר מדי מכל עבר. הוא מקיף אותנו עד כדי כך שאפילו מי שנמצא בעמדת הנהגה, הנשיא הנבחר של ארצות הברית, משתמש דרך קבע בטוויטר, אותו אמצעי שאמור להיות אמצעי עממי של האדם הפשוט. והשאלה הגדולה שמעסיקה אותי קשורה לכך, מהן ההשלכות החברתיות והפוליטיות של צורות ההשתתפות החדשות במדיה הדיגיטלית? השאלה הזו שונה מאוד מהשאלות שמעסיקות את אלישבע ורועי, אבל גם אני חושבת עליה דרך יחידות קטנות. והיחידה עליה אני חושבת, די באובססיה כבר כמה שנים עליה לציין, היא המם.
המם הוא מושג שטבע ריצ'רד דוקינס בספר שלו, The Selfish Gene, מ-1976, ובספר הזה הוא מדבר על המם כעל יחידה קטנה של תמסורת תרבותית, שהיא מגבילה לגן והיא מועברת מאדם לאדם באמצעות חיקוי. ממים יכולים להיות טקסטים, כמו שירי ילדים, מנהגים, כמו נרות אלוגת יום הולדת, או רעיונות, כמו הרעיון של גן עדן וגיהנום, כל דבר שמתפשט בחברה ובשלב כלשהו הופך להיות תופעה חברתית. מאז שדוקינס כתב את החיבור הזה שלו על הממים ועד כמעט היום, מדענים התווכחו בשאלת התועלת של המושג הזה. היו כאלה שטענו שהמושג הזה יהפוך את כל הפרדיגמה של מדעי החברה. אחרים אמרו, המושג הזה הוא לא יותר משם חדש לתרבות ופולקלור. ואז קרה משהו, הגיע האינטרנט. ומשתמשי האינטרנט התחילה להשתמש במושג מם באופן יומיומי, כדי לתאר מה שהם עושים באינטרנט, שהוא להפיץ ולשנות תכנים, בדיחות. אבל המם האינטרנטי שונה מאוד מהמם הדוקינסי. בגלל שכאן אנחנו מדברים על מצב שבו השינוי או המוטציה הוא לא החריג, אלא הוא החוק. הוא נורמה תרבותית מרכזית. והוא קורה כל הזמן. למשל, אירוע רציני מאוד, הבחירה הבית הלבן צופים בהתנגשות בבין לדן, הוא מופץ באינטרנט משהו, אבל תוך זמן קצר אנחנו מקבלים גרסאות כאלה, או גרסאות כאלה שלו. אירוע רציני אחר, גלעד שליט חוזר הביתה אחרי כמה וכמה שנים בשבי, ותוך זמן קצר התמונה הראשונה הופכת להיות התמונה הזו, או התמונה הזו. אז אם המציאות משתנה, גם ההגדרה של מושג המם צריכה להשתנות. ואם דוקינס חשב על המם כעל יחידה אחת שמתפשטת היטב, אני רוצה לדבר על ממים כעל קבוצות של טקסטים, כעל קבוצות של טקסטים שמייצרים משתמשים, שיש להם איזושהי תבנית משותפת, כמו למשל ה-Situation Roomים, או כמו למשל ה-Ice Bucket Challenge, אם אתם מכירים. אז אנחנו מדברים על ממים כעל קולקטיבים של טקסטים. ולעובדה שמדובר בקולקטיבים יש חשיבות גדולה. בגלל שהממים מהווים איזושהי צורת תרבות חדשה שמגשרת בין הפרט לבין הכלל. כי אם אני יוצרת חיקוי על סרטון המופת "Charlie bit my finger", אני בו זמנית גם מבטאת משהו מהאינדיבידואליזם שלי, וכל אלה הם חיקויים, חלקם נצפו על ידי מיליוני אנשים, אני גם מבטאת משהו על עצמי, אבל אני גם מבטאת משהו על השייכות התרבותית והחברתית שלי, כמי שמכירה את הסרט הזה. אז אינדיבידואל מבטא את עצמו כפרט, ואת התחושה שלו של ההשתלחות לקהילה, בו זמנית. והדואליות הזאת של פרט קהילה, לא תופסת רק כשאנחנו מדברים על סרטונים, על תינוקות חמודים או על חתולים שכבודם במקומה מודח. הדואליות הזו תופסת גם כשאנחנו מדברים על ממים פוליטיים, על ממים שעוסקים ביחסי כוח חברתיים. וכאן אני רוצה לתת שתי דוגמאות כאלה. לפני כשנה טים הנט זוכה מכובד מאוד בפרס נובל אמר את הדברים הבאים על נשים במדע. Three things happen when women are in the lab. You fall in love with them, they fall in love with you, and when you criticize them, they cry. הוא באמת אמר את זה. כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, ואיש באמת באמת מאוד מכובד, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, נשים מדעניות בעולם לא כל כך אהבו את זה. אבל במקום לכתוב מכתבים למערכת, הן החליטו ליצור מם. ומה שהם עשו היה להצטלם במעבדה, כל אחת במעבדתה היא, ולהוסיף כתוביות כמו התאהבתי בצנטריפוגה שלי, מה לעשות, אני אישה, או באמת קשה לעמוד בפניי עם הבגדים האלה. דוגמה נוספת מהמחאות נגד אי שוויון כלכלי בארצות הברית, Occupy Wall Street, מה שאנשים עשו היה לכתוב את נרטיב החיים שלהם, הרבה פעמים מסיפורים קשים על אנשים שלא יכולים להרשות לעצמם ביטוח בריאות, שלא יכולים לשלוח את הילד שלהם לקולג', סיפורים אישיים עם איזושהי חותמת שמדברת על מצב חברתי, I am the 99%. שתי הדוגמאות האלה ועוד אחרות מראות לנו שבעולם הנוכחי ממים אינטרנטיים משמשים כגשר בין האישי לבין הפוליטי. מצד אחד אנשים מעלים את הגרסאות שלהם, כל אחד מביא את עצמו, מצד שני הם בונים ביחד רעיון שהוא רעיון משותף. והרעיונות האלה לפעמים הם לא הכי טובים, אני הבאתי כאלה שאני חושבת שהם כן טובים, אבל ההבנייה היא הבנייה קולקטיבית, הבנייה של הפרט ושל הכלל שהיא בו זמנית. מה שעולה מן הדברים אם כן, הוא שההבחנה הראשונית שלי בין קטן לגדול ראויה לעיון מחודש. משום שכאשר מדובר ברעיונות, הקטן ביותר הוא גם הגדול ביותר. הרעיון שהוא היחידה הקטנה ביותר, הסמויה ביותר מהעין, הוא גם זה שעשוי להפוך לדבר הגדול והמשפיע ביותר על פני החברה. העיסוק בהבניה של רעיונות גדולים, דרך מבנים קטנים, מאפיין את המחקר של שלושתנו. אלישבע שואלת כיצד ההתנהגות של האדם היהודי פשוט משפיעה על תהליכים היסטוריים. רואי שואל כיצד שינוי גנטי קטן בחיידק אחד
משפיע לבסוף על אוכלוסייה שלמה, ואני שואלת כיצד טקסטים מבוססי משתמשים עשויים בסופו של דבר לערער יחסי כוח חברתיים. ובסופו של דבר, מה ששלושתנו אומרים באופן קולקטיבי, אני חושבת, הוא שאין רעיונות שהם גדולים מדי, ואין יחידות שהן קטנות מדי. אז לסיכום הדברים, ברצוני להודות שוב למשפחת ברונו, לקרן יד הנדיב, למכון הלימודים מתקדמים ולכם על האמון ברעיונות שלנו. אנחנו נרגשים להצטרף לשורה המפוארת של אנשים שזכו בפרס בעבר, ונעבוד קשה בכדי שהרעיונות העתידיים שלנו יצדיקו את האמון. ולמשפחות שלנו, זה כתה שלי מתרגשת, להורים, לילדים, לבני הזוג ולשאר בני המשפחה, האהבה והכרת התודה שלנו אליכם הן מעבר לכל שיעור. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור לימור שיפמן. תם טקס הענקת הפרסים לחוקרים מצטיינים על שם מיכאל ברונו לשנת 2016. אני מודה לכם על השתתפותכם ומזמינה אתכם לרדת לקבלת הפנים בלובי המכון.